חופר? אני חופר. סליחה, תודה. יום השישי וגמול השמיים והארץ וכל צבא העם ויחד אדוני אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וברך אלוהים את יום השביעי וקדש אותו כי בו שבת וכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות סברים על הענן ברוך אתה אדוני מלך העולם בורא פרי הגפן אמן. שבת שלום חברים. שבת שלום. שבת שלום. אני ממשיך. כן, תמשיך. בסדר. ברוך אתה אדוני מלך העולם אשר קידשנו לצד לארצה בנו ושבת קודשו ועבר ברצון החילנו זיכרון למעשה בראשית תחילה למקרא קודש זכר ליציאת מצרים יורדתי לכם עכשיו ושבת קודשך ועבר ברצון הנחמתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת אמן. שבת שלום. תהיה לשנה הבאה. איזה כיף זה מרגש, זה הפעם הראשונה שאני עושה שבת בבית. פעם ראשונה שאני מברך ונדמה לי שעכשיו רגע, חכה. עכשיו צריכה להחליט אם זה מה עשו ישועתי או השני של פסח שאני כבר לא זוכר